תודה ששבתם אלינו. שימו לב טוב לאורחת הבאה שלנו. ניקול ריידמן המקומית. האישה שנועדה לגדולות אך נשארה במידות קטנות. מרוסיה באהבה. האישה שחוברה לה יחדיו, לנה. אולי נעצור רגע ונזכר בנפלאות העבר? בוודאי דידי, אבל נצפה. היינו עכשיו אתה סתם מסתלבט. במחילה אחי וראי, כוונותיי טובות הן. זה לא יפה, יש פה מצלמות, זה אנחנו בשידור. זה כל השידור, נשמע. בסדר, אבל לא נעים. אבל כל טוב. מצלמות, זה לא נעים, רואים אותי, ההורים שלי. אז זהירו אותך.